אוקיי, הנה הגלופר, שנת 99. עוד הפעם נזילה של... נשבר הרדיאטור מהלמעלה. יאללה, בעזרת השם מחר נעיף אותו, נמכור אותו. חלס, לא רוצה לתקן אותו, לא רוצה לראות אותו. עשה את הפדיחה שלו. קניתי אותו לפני 3 חודש. אפשר להגיד שהוא נסע, אבל זה תקלה לא הראשונה. אז מה עושים? עוצרים בצד, יש לי את הפוזינה. הנה האוטובוס צפר. מדורה. מחכים לגרר של הביטוח שיבוא יגרור אותו לבית. וסלמת. אז גלופר, תודה על 3 חודש נסעת. פחות או יותר. ויאללה. שחרר ממני, כל פעם אתה נתקע. יאללה, כל טוב. תחפש לך, לא יודע. מוכר אותך, בקיצור. הופ.